צהריים טובים. האורחים שלנו היום יהיו פרופסור פיליפ רוזנאו, שהוא פרופסור למתמטיקה בעל שם עולמי, שהוא משורר, חתן שונים, ביניהם נדמה לי פרס ברלין. הוא יעלה ויפתח את השיעור, ואחר כך נקרא לפרופסור ערן דולב, ואחר כך נעשה דיון. אני חילקתי דפים, אני מקווה שכולם קיבלו גם מאחרים לבוא. חילקתי דפים, אני מבקשת לקחת, יש. מי שחסר לו, שיבקש ממני בסוף השיעור. בבקשה. אני, באמת צר לי להפריע לשיחה הנהדרת של פרופסור ערן דולב עם פרופסור פיליפ רוזנאו, אבל לצערי אני אפריע לכם ואני אקרא קודם כל לפרופסור פיליפ רוזנאו, בבקשה. צהריים טובים, לחים ורטובים, אבל זה מה שהחורף דורש. שומעים אותי? ראשית אולי אני אפתח, קודם שאעבור אל הפואזיה, בהסבר קל על שמי. שומעים אותי? יש לי הרגשה שאני כמו אלה שמנגנים על נבל. שומעים? אתם שומעים? אומרים שאלה שמנגנים על נבל, חצי מזמנם מכוונים את הכלי, ובחצי הזמן אחר מנגנים בכלי לא מכוון. כך יש לי מין הרגשה שחצי מזמן, שאני בא פה פעם בשנה, אנחנו עורכים את המיקרופון, ואחר כך ממילא לא מכוון. אולי טוב, אני אומר אולי שתי מילים על שמי. כי הרגשתי מיד נחיתות כשהקולגה שלי פה ערן דולב שם עברי כזה ואני בשם לא עזי. יש רק מדינה אחת בעולם ששם אני לא צריך פעמיים לחזור על שמי ומעייתים את זה נכון וכותפים את זה נכון. זו המדינה שאני אבסולוטי לא רוצה להיות בה. בכל מקום אחר אני צריך להסביר את זה. אני אתן לכם לנחש בתור תרגיל בית שלא צריך לשם שינוי להגיש לי. מה שכן אני רוצה לומר הוא איך זה קרה שלא החלפתי את שמי. אני הייתי בגיל 16 וחצי, הייתי כבר בדלת ביתי לגשת למשרד הפנים כדי לעברת את שמי, כשאבי שבדרך כלל כמו אנשי הדור ההוא היה בעל דעה מוגדרת ומוחלטת, עמד בדרך ואומר לאן? ואני עונה לו בפולנית, או למשרד הפנים להחליף את שמי. ובפעם ראשונה וכמעט בין הבודדות בחייו, הוא לא אמר, לא ביציר, אלא עמד בלחש, בעצב, אומר, תשמע, אתה השריד האחרון ממשפחתנו. תעשה עם זה מה שאתה רוצה. אילו היה אומר לי, אל תלך, הייתי שנייה אחרי זה במשרד הפנים בהרצליה. כיוון שאמר את זה, אני כמו קפאתי על מקומי, ומאז יש תמיד הרגשה שהמחשבה הזאת עולה בי, הוא נמצא מעליי ומסתכל כך. אני הרשיתי לבניי לעברת את שמם, אבל משום מה, השם הזה חביב עליהם. ובני דורם קוראים בשם משפחתם. אוקיי, עד כאן הביוגרפיה, ועכשיו נעזור לענייננו. אני אקריא מתוך ארבעה ספרים שלי. האחד זה יהיה ספני השפל שיצא בהוצאת קשב ב-2008, לבוא חשבון 2010, ומוקדם מדי החל להיות מאוחר ב-2012, ואחרון יהיה נגד כיוון השעון באלף, שיצא בחודש הבא וכולם בהוצאת קשב. אני יכול להיות קרוב למיקרופון או למה שכתבתי, אבל לא נראה לי שבשניהם ביחד. מתוך ספני השפל. אנחנו ספני השפל שנפלטו לפה. חוב בודד שהסתגל למצבו וכבר אינו זקוק לנו, אבל אנחנו פה. על כורחנו ועל כורחו, בונים חומות שלא לכבודנו, שלא לכבודו. כי אנחנו ספני השפל שנפלטו מפה, והוא לא רוצה בנו, שלא מכירים בו, עומדים בגבינו אליו, שלא להתבייש בפניו, שלא להתבייש בו. כי אנחנו ספני אורחות הנפל שנכשלו להימלט, גם מפה, בכל הזמנים, לכל החופים, לכל הרוחות שלא ידעו לנווט אותנו למקומות מבטיחים יותר, ותחת זאת דנו אותנו לחוב זיכרון העולה בנו ובבנינו, וכל החותרים אחרינו, כי אנחנו ספני עיתות השפל שפניהם לאחור, שנמלטנו לכאן שלא לכבודנו, שהתרגלנו לכאן שלא לכבודו. אני עוד לא אקח את ביס מהמיקרופון הזה, אני מתקרב עוד מעט.
זהירות מתונה. היזהר מהעתיד, כי ממנו יולד העבר. היזהר מהעבר, כי מידיו יאכל המוות. אבל בעיקר, היזהר מהזהירות, כי לא יישאר לך בשביל מה. עכשיו נעבור לספר הבא, לבוא חשבון. סבא פיליפ, הוא שם סבי שעל שמו נקראתי. סבי קיבל ביצה ואני חייב להם לול. סבי קיבל כוס בירה ואני מחויב בחבית. סבי קיבל בגטו כדור ואני חב להם נקמה. אין לי לול ואין לי חבית, אבל חיי נקמה תוססת ומתוקה ממנה למנה. שלוש נכדות צוחקות בלי חשבון. את השיר הבא אני אקדים מילה ואומר, כותרת השיר היא, אומרים בשם אדורנו. אדורנו הוא תיאודור אדורנו, זה האיש שהיה פילוסוף של אסכולת פרנקפורט, שלא מיוחס המשפט המהולל, כי אחרי אושוויץ לא תיתכן שירה. אומרים בשם אדורנו, שירה אחרי אושוויץ היא דבר ברברי, ויש האומרים שיכחיש שלא לזה התכוון, אבל אפרוני מקנן על גג הקרמטוריום. למה הוא מתכוון? 1955 לשנת אדונם. ילד יהודי לומד על גבורה פולנית. הוא רחון על מחברתו וכותב בלהט רב על מעשי אבירים, על קרב גרינוולד, על יאן סובייסקי שהכניס להם לטורקים ועמד בכבוד מול הקיסר. הו, גבורה אדירה, ליבו מתרונן, ציפורן העת רוגשת והיד עולה ופוקדת. להקות, להקות באויבי המולדת. בעוז היא מובילה בשדה הקרב, אבל בכבדות, בכאב. בשובו מבית הספר, אבן גדולה פוגעת בגבו. יהודון צולב ישו, סע לפלסטינה. אבל כאבו לא יארך, הוא ילד, מנוחם ביד אמו, ישוב לחלום על דרקון ונסיכי בית יגלו. נון בית. הילד אינו יודע עוד את שיסגיר השיר, כשבעוד שנה ייפרד מהכיתה על השאלה, התשלח לנו משם מכתב או גלויה, ישיב למורה, זה לא טיול, אני נוסע למולדת. מעבר לחלון פרפר, מעבר לחלון פרפר נואש, או כך נדמה לנו, לבוא במעלות האור ולהיחרך בלהט הנורה. יצור שוטה, אנחנו צועקים, אתה ושכמותך, כמה דורות נחוצים לכם להפנים את זה. ואנחנו החכמים והנבונים, שאלף שלם שווים כפרפרים, מתדפקים בחלונותיה המזהירים של אירופה, רק כדי ששוב ושוב נחרך בלהטה. מהו נאום ההגנה שלנו? עכשיו אני מבקש להקריא מספר שיצא ב-2012 בשם מוקדם מדי החל להיות מאוחר. כשכל הדרכים הובילו לרומא, כל הפסים הובילו לאושוויץ. האפיפיור ישב על אם הדרכים. אלוהים ישב. האפיפיור שותל צלבים ברוגות הבוסם. אלוהים בחצי הלילה הישן קושר כתרים לראש כבשים ופעמון לכל צוואר להתריע לעולם קרבה שעת מלכותו. האפיפיור לא נתפס לצערו של אדם. אלוהים לא נתפס, אדם לצערו. עכשיו יבואו שני שירים, יש פה שלושה שירים שכיוון שזה נערך בפקולטה לרפואה, מתאים שיהיה גם משהו על רפואה. או נאמר על מה שבעיסוקם של הרופאים. המנון לקרית. לאחרונה, כשאני שב באשמורת הבוקר ממסע השלפוחית, אבי מתייצב אצלי, שואל האם הארמונית שלי מחוץ לקו האש. וכשאני מתפעל מביקורו, שהרי בחייו לא הילך בקטנות, הוא מאיר לי כי לאט בא לאדם השכל. אבא, אני שואל,
לא כואב לך הגב לשקף כל הזמן פרקדן? בתנוחה הזאת שבה אהבת לנחור? לא בני, איני שומע עוד את הנחירות. גם אין לי כבר עצבים להתמודד עם כל זה, כך שמבחינתי, אבא, אני שואל, האם לא חשוך לך? אין לי עיניים, על כן החושך לא ממש מציק לי, לכל דבר יתרונו. אבא, האם לא עצוב לך שאיננו מרבים לפקוד את קברך? בני שלי, טוב אתה עושה, מה אכפת לי שאינך מבקר את המקום שבו אינני? די לי שקיימת את מה שאני רק חלמתי. ועד שאני מספיק להסביר לו, הוא נעלם ואני מקיץ, מנסה לייחס בפירורי מגע. לעולם איני מצליח לשאול אותו, האם ביקר כיוון שהיה בסביבה, או שהוא מנסה להזהיר אותי. את שיחותינו אני תומן עמוק אצל הקרית, שומרת סוד נאמנה. על הבגידה, מוקדש לזכרו של המבקר גיאור לשם. בין סדרות של ספרים לבני הנאורים, שמור מקום של כבוד לסדרה על אודות מגלים מפורסמים, מצביעים נודעים, מדענים מהוללים, עומדים גאים על המדף ומחכים לעיניים רעבות ללמוד על אודות קרבות ימיים, מלחמות יבשתיות, תגליות מפתיעות, ערים מסתוריות, שחקני במה ומגרש, סופרים וקוסמים, מלחינים וזמרים, מרחיבי דעת ולב. אבל מסיבות אלומות חסר קרח חשוב לא פחות, המגלגל את הקורות של בגידות נודעות ביחסים בין מדינות, חברות וחברים, גברים ונשים, בני אנוש ומצפונם. ועדיין, על אף החשיבותם בחשבון הגדול של האדם, אלה עניינים קלי ערך, כנוצה שבה מדגדג הגורל את כף רגלו של המת. הבגידה הגדולה באמת מתחוללת כשאדם מגלה שגופו שלו בוגד בו, כשכיס המרה מבריח סחורה והמוח עושה שבת לעצמו, כשעמוד השדרה מעלה דגל לבן והריאות קורסות מחוסר חמצן, כשהכבד והלבלב עושים קרקס והמעי הופך גס יותר מטבעו, כשחדרי ליבו רוצים חלון עם נוף או הלב נעליו ולא עושה שריר, ולא נמנה את הנבזויות הקטנות העורבות באזורי צל ומחכות. למראה בגידות כל כך מהותיות, אפילו המלאך התורן משתאה, וכשתוך מיון וקליטת נשמה הוא מנסה בנימוס לגלות עניין, עונה הלב בעזות של בריון שכונתי, ומה תעשה? שוב תפסיק אותי? אלה תולדות הבגידות הלא חשובות, אלא לך, בני ביתך, אחדים מידידיך, ותמיד כלבך שלפתע נדרש לאמץ לעצמו פטרון חדש. והשיר הסוגר את הספר הזה הוא דבר התולעת. נכון עם הסכין לחצות את התפוח כשהציצה תולעת מודאגת. האם כבודו עורכת משפט שלמה? לך תסביר שאחרי חצי מאה אני עייף ממשפטים חותכים. עד שידעתי את שיר השירים, הגיע זמן קהלת. ונעבור לספר האחרון, זה שיופיע עוד כשבועיים, ובזה נקרא כמה שירים כאן ונסיים. פעם בשנה. פעם בשנה מחק סבי מספר כתובות שמות שנדדו אל המצבות. אבי מחק מפנקס הטלפונים כל מי שאצלם כבר לא עונים. פעם בשנה אני מנקה מהדועל שמות עצם שאינם עוד בפועל. סבא, באייפון של אבא, הכל נמחק בצ'יק צ'ק. מדור לדור ארוכים החיים, מדור לדור קצרה המחיקה. ידינו מוחקת מספר החיים ויד מעלינו מוחקת בנו, באותה קלות, באותה נחישות. סתירה פדגוגית. את הסתירה הפדגוגית הראשונה, סיפרה אמי, ספקתי מיד לאחר לידתי, להטביע את ההכרה שאני חי. הבכי העיד כאלף עדים, כי הלקח נלמד. בסתירות הבאות, ההיגיון הפדגוגי היה קצת ברור פחות. היה להן צליל חמוץ שחרש לא יוכל להתבשם בו. מישהו התכוון למשהו, אבל חשב שאני צעיר מכדי שיהיה טעם לטרוח ולהסביר. חליפות הסתירה ביטאה את מחאת הסביבה, על שנשמעתי מחוכם מדי.
מאז צברתי קטלוג רב קולי של סתירות, חלקן ביוזמת החיים אחרות על חשבון הבית. אבל איני מתלונן, מעטים זכו למגוון פדגוגי כזה. עכשיו שהפדגוגיה אינה עוד באופנה, יהי השיר מנחת תודה לדוקטור ניטשה, אויבה המושבע של הלחי השנייה. ועוד שיר לרפואה. השיר, רק כדי, לפני שאני עובר לשירה, הממוצק של השיר, כי בשיר הכל זורם, השיר נכתב בעקמות תמונה בגלריה הלאומית בלונדון, תמונה שצייר טיציאן, של ג'רולמו פרסקטו. ובכן, דיוקן מרהיב של איש נכבד, אדרת לתפארת, סביבו כלי מעז ודעת לרוב. מבט הניסה מעל ראשנו אל עבר מחוזות העתיד. מרשה לעצמו לעצום עין אחת. בצד על הקיר נכתב שהיה אסטרונום, מתמטיקאי ורופא. ראשון לזהות את האגבת. החיידק כדרכו שומר לעצמו את דעתו ודעת האלה שטרף. איש צעיר. אתה התמיה מה נכנס בך שמצאת עצמך לקוד בין שיירות תיירים, עומד מול מי שיכול היה להיות הרופא שגילה אצלך את השבר, או המורה לחשבון הקולה אותך בין זוויות המשולש. אתה מבקש פתח מילות ואין שותקות ביוונית. הפנם אך זאת. גם אם לא כל אחד מאיתנו נועד שיגלה כוכבים, משפטים או מחלות אלומות, וגם אם אין בידך מזור לאלבון העולם, ביד כל אחד מאיתנו הרשות והחובה שלא להיות מחלה. ואני מסיים בשיר אחרון בענייני רפואה, שיקרא סלפי עם סיטי. זה שנים שאבי מתייצב אצלי במראה, וכדרכו מבטו חמור, לאמור, הפנקס פתוח. אמי הממשיכה לדאוג לבנה 50 שנה, אמצא לעצמה את האשמורת השנייה. לעומת זאת, את עצמי דאגתי להרחיק מעצמי, עד המפגש הגורלי עם הסיטי. מי ידע שדע את עצמך הוא כל כך רב משמעי. תודה לכם. תודה לפרופסור פיליפ רוזן. אני מוכרחה להגיד לך שמעולם העולם לא היה כל כך שקט. כנראה יש בך משהו. אתה מעניין, מסקרן, להתראות. ופרופסור ערן דולב, כאמור, היה מנהל מחלקה פנימית, היה קצין רפואה ראשי, ילמד אותנו על דמותו של הרופא בספרות ובכלל. אני לא אלמד כלום. זכות לשמוע... אתם צריכים לדעת, אני מתחבר לשירה מאוד, אבל אני חושב שצריך להוציא אתכם קצת למשהו, היא לא תניח לא לי ולא לכם. אתה לא רוצה... וכדאי שתדעו על החיבור בין ג'רולמו פרקסטוריוס לאגבת, זה נכון, לא ייתנו. מה שחשוב הוא שדור אחריו כינו את האגבת, כמו שהיא מכונה עד היום, בשם סיפיליס, על שם פואמה של אהבה שהייתה מאוד מקובלת במאה ה-15, על ה' המאה ה-15 ותחילת ה-16, על רועה בשם סיפילוס ואהבותיו, וזה מה שקרה, אגבת וכו' וכו'. אל תיקחו את הרפואה יותר מדי ברצינות, כי סך הכל היא חלק מהחיים, והרי החיים אסור לקחת אותם ברצינות. אתם רואים, לא יעזרו. צרה גדולה. העיתון New England Journal of Medicine, שהוא אולי העיתון החשוב ביותר בעולם ברפואה, מפרסם מעט מאוד שירה, אם בכלל. בדרך כלל פעם בשנה או פעם בשנתיים הוא מפרסם שיר, ולפני 14 שנה פורסם בניו אינגלנד שיר שאני רוצה להביא לידיעתכם, שנקרא בשם כה אמר אריסטו.
הוא תורגם על ידי רופא מבית הספר לרפואה בתל אביב בשעתו. זה הסיפור של יעקב ב' ומוישה י' וחיים ת' שגדלו יחדיו מאז הגן את היו בריאים אי אז מזמן. ינקל חי ללא דאגה, שאיחר לגם ולא יגע, שתה כדג ואף יותר, ולפיו לא בא מזון אחר. וכשמת בגיל 63, אורכיו היו כשל נער, מכף רגל עד ראש, הדופן חלקה ללא כל תרשת, וללא כל מחלה נרכשת. אך כבדו האומלל שילם המחיר, מגורגר וצמוק ומלא נזק אדיר. הוא סבל ממיימת וגונות צהבהב, ולמידת כדורגל הגיעו ביציו. מוישה יהוד היה אחר, אמנם על אוכל לא ויתר, אך מעולם לא השתקר ולמשקה לא התמכר. ובגיל 63 כשנפטר, כך לפתע פתאום כמו ניתק מיתר, באורקים רבים נמצאו סתימות, ובאורקים הכליליים אף מספר חסימות. שאר האיברים נמצאו תקינים, אך למה זה טוב כמאמר הזקנים, שיהיה ברור לך ולחבריך, כשהלב מפסיק לפעום, הלך עליך. חיים ת' היה איש מלומד, היה ברור לו למה נועד, הוא ניהל את חייו במתינות וסעד ליבו בחסכנות. וכאשר בגיל 63 הוא נפגע ממסעית שפיצחה לו את הראש, נמצאה בנתיחה גבייה ללא מתום, מבנה מושלם מירקתיים עד חרטום. הביקו בלובן קרומי הגוף ואורו היה רענן ושזוף. כל איבריו היו בריאים באמת, כי חיים היה בריא. אך הוא מת. שתיין, נזיר ואיש ביניים, כולם נקראו אל מלכות השמיים, ללא קשר לכלום, ממש באותו גיל. האם הבנת כך ברוך מהות התרגיל? זאת פתיחה בעיניי לא רעה. לא יכולים להמשיך כך את השיעור, פרופסור דולב. אם אתה רוצה, אתה יכול לשבת. אתה רוצה, בוא תשב. יש פה... בבקשה. קיבלתי פעם אחרונה. רופאים ישנם בכל מקום, לא ניתן שלא להתקל בהם במקום זה או אחר, לטוב ולרע. והרבה לפני האקדמיה הייתה הרפואה. הרופא מעולם לא פעל בחלל ריק, הוא פעל בחברה מסוימת, והתקיימה אמנה בין עיסוקו, אתם מכירים את מונטי פייתון, התוכי שמת, זה מונטי פייתון, זה מהחיים, שיקליטו. ושבועת הרופא מייצגת את האמנה בין המקצוע שלנו לבין דרישות החברה. מייצגת נאמנה אחרת של הרפואה, זה בהחלט בספרות. ואנחנו רואים החל מהתנך והלאה, ובתרבויות אחרות עוד לפני זה, ייצוגים מאוד מעניינים של דמות הרופא, של הפעילות הרפואית ושל המחלות. האם יש דמות אופיינית לרופא? אני לא בטוח. האם יש משהו משותף לדמות הרופא בסיפורו של פרנץ קפקא, הרופא הכפרי, הרופא הפועל בתנאים קשים של מזג אוויר ואוכלוסייה כפרית, אשר ספק בכלל קיים ביכולתו המקצועית, אולם אין לו כל חלופה. לעומתו, הרופא של עגנון, האיש שמאבד את גבולות המקצוע, ויכול להיות שאת הגבולות האישיים שלו, כשהוא מתאהב במטופלת, או במקום אחר באחות, הוא נענש, היא נענשת. או הרופא הגאון שהמיוחסים ובעלי הכסף, הפרופסור שרקו, ואתם תלמדו על כמה תסמונות עד היום שהשם שלו מעורב בהן, כמו שרקו מריטוס וברך של שרקו וכדומה, והוא עבד בפריז בהוטל דיה, הוטל דיה זה בדיוק בית האלוהים, ספר אחר שבטח אתם מכירים, שכולם מכבדים את דעתו במאה ה-19, ואין על דמותו ודעותיו עוררין, בסוגריים, נושא מאוד חשוב לדעת
על דמות המנדרין הרפואי. המנדרין זה עץ אבות כזה מבחינת דעותיו ומעמדו ברפואה, ששום פטריות של היגיון ושל המצאה לא יצמחו בצילו. שום ביקורת לא תיתכן ושום הערה לא תתקבל בברכה. ליד המנדרין שלושה דורות משותקים יצמחו, וזה קורה כל הדורות ברפואה, וזה קורה גם היום וגם במקומותינו. אבל שרקו הוא איש שיודע להקשיב לחולה. וכמו שאוסלר 30 שנה אחריו יגיד, הרופא מרפא מחלות, הרופא הטוב מרפא בני אדם שסובלים ממחלות, וזה אחרת, מסופר לנו בספר הנפלא, שאני ממליץ לכל אחד מכם לקרוא אותו, אם עדיין לא קראתם, את מגילת סן מיקלה של אקסל מונטה. מביאים לו חולה שסובלת מקוליטיס מחויבת, היינו אולצרטיב קוליטיס של היום, ושואלים איך לטפל בה. ושרקו, כשמדבר עם החולה, אומר, אל תטפלו בה. אל תרפאו לה את הקוליטיס, כי זאת מחלה פסיכוסומטית. הוא מכניס את העניין הזה שיש קשר בין גוף ונפש. אני אגיד לכם שאין מחלה פסיכוסומטית בעולם, ושלא יבלבלו לכם את המוח, מכיוון שכל מחלה היא פסיכוסומטית. בכל מחלה אקוטית יש את האלמנט של חרדה, ובכל מחלה קרונית יש את האלמנט של דיכאון. אז מהי מחלה שאיננה פסיכוסומטית? אנחנו כבני אדם, הכל מעורב בהכל, יותר או פחות, אנחנו רק בני אדם. שרקו אומר, אל תיקחו לה את הקוליטיס, משום שאם תיקחו לה, היא עלולה לעבור למצב אחר של מחלה. היא עלולה לקחת לעצמה מאהב, או הכי גרוע, היא עלולה להתחיל לעשן. ובכן, זאת גישה של מחצית המאה ה-19. בעבר התרפקנו הרבה על ספרות של המאה ה-19 ותחילת המאה ה-20. מי שקורא את הספרות של המאה ה-19 ותחילת המאה ה-20, לא יכול להימנע מהמחלה ששמה שחפת, שהיא המוות הלבן או המחלה הלבנה. אצל בלזק כל הבחורות היפות והעדינות משתעלות שיעול דמי לתוך ממחטות מתחרה יפה. בהר הקסמים של תומאס מן אנחנו נמצאים בסנטוריום של גמילה בשוויץ, בדרך כלל בדבוס, איפה שהיום הוועידות הכלכליות. אליעזר בן יהודה, מחיה השפה העברית, מת משחפת, אשתו הראשונה מתה משחפת, חלק מילדיו מתו בירושלים משחפת. אנטון צ'כוב, הרופא הגדול והסופר שעוד נחזור אליו, סבל משחפת, היא הביאה בסופו של דבר למותו. אני ממליץ בפניכם לקרוא את ספרה של סוזן סונטק, המחלה כמטאפורה, בו היא שוותה את גישת החברה במאה ה-19 לשחפת, לגישת החברה במאה ה-20 לסרטן. בסופו של דבר, בשלהי חייה, שזה היה לפני 25 שנה, היא כתבה בעצם את התוספת לספר המחלה כמטאפורה, ובו הראתה שבמאה ה-21 הגישה שלנו כלפי איידס תהיה כמו כלפי השחפת במאה ה-19, או הסרטן במאה ה-20, או אם תרצו, הסיפיליס, האגבת, במאה ה-16. לשיא מגיעה הספרות המאה ה-19 ביצירתו האלמותית של טולסטוי, מותו של איוון איליץ'. בשחפת חלה בנערותו גם הסופר הגאוני יליד אלג'יר, אלבר קמי. האיש שעתיד להיות נביא האקזיסטנציאליזם ולהשאיר כמורשתו מספר ספרים אשר ליחם לא נס, והרשה לעצמי אפילו להגיד שעוצמתם מתחזקת עם השנים, כפי שאני יכול לראות מילדים ומנכדים שלי וכדומה, איך הם קולטים את הדברים כשיש תרגום חדש ולא ארכאי של יונתן רטוש מלפני 60 שנה. ספרו הדבר הוא ספר עלילתי לכאורה,
על מגפה שפוקדת עיר. רופא העיירה הופך בהדרגה מהסמכות המקצועית למנהיג בתחומי החברה, הערכים והמוסר. אנטון פבלוביץ' צ'כוב, יליד 1860, היה רופא, סופר ומחזאי מפורסם. במכתב שכתב לאורך העיתון הספרותי נובה אברמיה, שבו התפרסמו יצירותיו, כתב: יעצת לי לא לרדוף אחר שתי ארנבות בו זמנית ולעזוב את מקצוע הרפואה. אני חש שביעות רצון ושלמות כשאני מבין שיש לי שני מקצועות ולא אחד. רפואה היא אשתי החוקית והספרות פילגשי. כשאחת מורטת את הצבאי, אני מבלה את הלילה עם השנייה. ייתכן שהדבר יוצר אי סדר, אך זה מונע שיעמום, ובכל מקרה, אף אחת מהן לא ניזוקה מחוסר הנאמנות שלי. לולא עבודתי כרופא, הייתי מתקשה להעניק את מחשבותיי ואת החופש הנפשי שלי לכתיבה. עוד הוא כותב: עבודתי כרופא השפיעה ללא ספק על התפתחותי הספרותית. היא הרחיבה בצורה משמעותית את תחומי ההבחנה שלי, העשירה את ידיעותיי, ורק מי שהוא רופא בעצמו יוכל להבין את ערכה האמיתי של השפעה הזו עליי כסופר. רופאים הם גיבורים שכיחים ביצירותיו של צ'כוב. דוקטור דורן במחזה השחף, כמו גם דוקטור צ'ובטקין במחזה שלוש אחיות, שניהם כישלונות אישיותיים ומקצועיים. דמויות הרופאים הטובים ביצירות צ'כוב הם דיימוב בסיפור הפרפר, בו הרופא נפטר מדיפטריה עקב טיפולו המסור בחולה במחלה זו, ודוקטור קורוליוב בסיפור ביקור הרופא, המייצג לצד המקצוע גם את האנושיות והחמלה. צ'כוב נפטר בגיל 44. רופאים וגם חולים הם עיקר הגיבורים ביצירותיו של הרופא ואיש הרוח, שכמעט ולא מתורגם לעברית, ויליאם קרלוס ויליאמס, בהחלט מורה דרך. אני מניח, אולי אתם תתקנו אותי, שמי שירצה ללמוד על הרופא בתקופתנו, הספרות לא כל כך תעזור לו, והוא יזדקק בעיקר לדמות הרופא כפי שיוצג בסרטים ובסדרות טלוויזיה. ג'ורג' קלוני בנה את הקריירה שלו על דמות רופא הילדים מהסדרה ER. אגב, סדרה שבעיניי המקצועיות מאוד לא מוצלחת, ומיד אסביר מדוע. אולם בעיני הציבור סדרה מופלאה. לא אשכח כיצד חולה בחדר מיון אליו הוזעקתי כרופא בכיר, ביקש ממני: דוקטור, אני רוצה טיפול כמו ב-ER, ועניתי לו: אתה ממש לא. למה? כי היומרות כפי שהתבטאו בסדרה, רופאים סופרמנים העושים רפואה בדיונית, הזיקו למערכת היחסים שבין ציבור החולים לציבור המטפלים. עלינו להודות במגבלות המקצוע. אנחנו לא מסוגלים לפתור את כל הבעיות, וקצת צניעות לא תזיק לרופאים, וזה ישפיע גם טוב על הקהל. מה אתם אומרים על דוקטור קווין, רופא במערב? דוק הולידיי, בכיכובו של קרק דאגלס, היה במציאות הרופא שטיפל בפציעותיהם של כל שולפי האקדח שלא היו מהירים מספיק, ואף קבע את מותם. מסתבר שאף הוא היה שולף מהר מאוד, וראה הופעתו המדהימה בקרב בפונדק אוקיי קורל. אולם הדמות, הפוזה, המייצגת באורח קיצוני את הרופא הכל יכול, הנה ללא ספק זו של דוקטור גרגורי האוס. הוא מאבחן כל מחלה. צוות הרופאים שלו יודע לבצע כל בדיקה פולשנית ולפרנח אותה ואת כל תוצאה. כל זה כמובן לטובת החולה. אולם במקביל, דוקטור האוס הוא רודן אנטיפתי, מצפצף על זכויות הפרט, הן פשוט לא מעניינות אותו. והוא רופא של מחלות, לא של בני אדם חולים. רופאים היו מאז ומעולם מתקני עולם. אני באמת רוצה לשאול אתכם שאלה. מה משותף בעיניכם לקפטן בלאד, לצ'ה גווארה, לג'ורג' חבש ולוודיה חדד? יש למישהו איזה רעיון? קפטן בלאד, אתם שמעתם על קפטן בלאד?
הוא היה שודד ים גדול. הרול פלין שיחק אותו לפני 100 שנה כמעט. קפטן בלאד, צ'ה גווארה, שאתם ודאי יודעים מה זה, בטח יש לכם חולצות מתחת לסוודרים, ג'ורג' חבש ווודי החדד. אני יכול להוסיף גם את בשאר אסד. נכון מאוד, כולם רופאים. קפטן בלאד, קפטן פיטר בלאד, היה רופא לפני שקרומוול סילק אותו מאנגליה בתואנה פוליטית. ג'ורג' חבש, רופא עיניים. וודי החדד, מייסד ספטמבר השחור, רופא. צ'ה גווארה, ארכי טרוריסט וכולי, רופא בהשכלתו. רופאים, יש להם הרבה מעורבות פוליטית וחברתית, וטוב שלרופאים תהיה מעורבות חברתית, אבל הסכין שלהם צריך להיות סקלפל בדרך כלל. אחרת, בתפיסתי, נוצרת איזושהי סתירה ותחליט איזו שבועה יותר גורפת ותחליט על מה אתה מוכן לוותר. כי רופא שמטמין פצצות זה לא כל כך הולך. ובכל זאת, דוקטור רודריגו לופז היה רופאה האישי של המלכה אליזבת הראשונה במאה ה-16. היה איש מעניין מאוד, ניסה לשנות כמה דברים באנגליה, הוא הוצא להורג. ספר מדהים שיצא לפני 4 שנים בארץ, ואני ממליץ, הבאתי אותו איתי, לקרוא בתרגום העברי של פר אולוף אנקוויסט, הוא ביקורו של רופא המלך, ובגרסה מסוימת הוא הופיע גם כסרט בשנתיים האחרונות. זהו ספר שמתאר את המציאות בדנמרק בשלהי המאה ה-18, המלך כריסטיאן השביעי הוא רפא שכל, קוראים לרופא לטפל בו, והרופא לאט לאט משתלט על המלך, ובהמשך כתלמידו של וולטר הוא משתלט גם על המדינה, ומתחיל לחוקק חוקים לטובת האוכלוסייה. והחוקים הם מצוינים, הם של שוויון, של אחווה, של חינוך, אבל האופוזיציה לא כל כך אוהבת אותו. גם הוא גומר, בגלל פרשה אישית ואחרת, הוא מסיים את חייו על עמוד התלייה. אבל כדי להיות אופטימי, כדאי לקרוא את ספרו של דיימון גלגוט, הרופא הטוב, שמספר על תלאותיו של רופא צעיר, מעין עתודאי בדרום אפריקה, ששולחים אותו לאיזה מרפאה נידחת באחת מארצות החסות, ושם הוא צריך להתמודד בבית חולים מוזנח, חסר תקציב, חסר סגל, עם אוכלוסייה שאין לה מושג בשמירת הבריאות, וכיצד רופא צעיר שמאמין בעקרונות ויש לו תפיסה מוסרית ומקצועית יוצאת מן הכלל יפה, איך הוא מתמודד עם זה. הרמן קוך ההולנדי בספרו בית קיץ ובריכה שיצא לפני 2 בארץ, ספר מדהים, מראה לנו את הדברים הרעים במקצוע שלנו. כיצד רופא משפחה בגלל חשבונות אישיים לא מגלה לפציינט מסוים על המחלה הממארת שיש לו, וכל המשמעויות של הדבר הזה, אנחנו לא מכירים כאלה סיטואציות, כי גם אנחנו לא חושבים שהן קיימות ואנחנו גם לא רוצים. ומי שרוצה לחייך, ישנה סופרת איטלקית מדהימה ששמה מלינה אגוס, שכתבה ספר שנקרא מחלת האבנים. זה לא על מחלה ולא על אבנים, אבל שווה לקרוא, יוצא מן הכלל. ואני רוצה לעבור למה שאני קורא סיפורו של החולה, כי בעיניי, ולו המערכת הייתה מבינה את זה, המערכת מבינה את זה, אבל הכוחות שפועלים בה הם יותר מדי גדולים, הכלי החשוב ביותר לעשיית הבחנה הוא סיפורו של החולה. ורוב החולים מגישים לרופא את ההבחנה על מגש של כסף. אבל כמו שכל מיני אנשים חושבים, אפילו צ'כוב חשב, שנסיעה במשך 4 שעות בנוף הכי משעמם בעולם,
פחות נוראה מאשר לשמוע את החולה מספר את הסיפור שלו ולא יודעים מתי הוא מסיים. וזה אומר רופא, תארו לכם אנשים רגילים. סיפורו של החולה, האנמנזה, זה הדבר החשוב ביותר, הוא גם חוסך הרבה כסף. במציאות של היום, שהרופא משקיע בממוצע, ויש על זה עבודות, 18 שניות לחולה, כי הוא עסוק בעיקר במחשב, והוא לא מסתכל עליו, קל וחומר לא נוגע בו, הקטסטרופה היא גדולה, ובזבוז הכסף הוא עצום, כי עושים בדיקות. לא שואלים אותו, ועוד מעט, לא ירחק היום, בימים אלה שלבנות קוראים יובל, ועד שלא תהיה בחורה שיקראו לה שלמה, הדבר הזה לא ייפסק הבלבול, ואז גם ישלחו בדיקות הריון לאיזה זכר, כי הרי לא מסתכלים על החולים בכלל. והדבר הוא נורא, בעיניי לפחות. ולתאר את המצב שבו הרופא בכלל לא אכפת לו מהחולה, אני חושב שהכי יפה כתב את זה, א' מילן, מי שיצר את פועדוב, וגם אמר את המשפט הידוע, שהוא נורא חשוב, אל תניחו אף פעם שאתם יודעים מה שהאחר חושב, כי לעולם אינך יודע את נפש הדבורים, כמו שאמר פועדוב לאי החמור. בספרו פעוטים היינו, בתרגומו הנפלא של יעקב אורלנד, מופיע השיר שנקרא בשם העכברון והרופא. אחד עכברון חי בארס גדול של פרג אדום ורקפת סגול, והיה נהנה מן הנוף בכל יום של רקפת סגול ופרג אדום. רופא אחד פעם עבר ולא סך, קוצר לי למצוא במיטה אותך נח, נשום נרק 9.90 בחזה, יש ראי להחליף את האקלים הלזה. העכבר שוב השקיף על הנוף והשיב, כי כל כמה שזה הדבר מעציב, לא נמצא לו אקלים טוב יותר עד היום מרקפת סגול ופרג אדום. הניד הרופא בראשו המקורח, וכינח חותמו במטפחת וסך, דרוש לחולה קצת חילוף האוויר, אלך להביא לו פרחים מהעיר. שכב העכבר בארסו הגדול של פרג אדום ורקפת סגול, והרגיש כי דבר לא מוגיטב לו במקום רקפת סגול ופרג אדום. בינתיים חזר הרופא והסביר שהביא עם עוזר ציפורנים מן העיר. את אלה אמר, אי אפשר כלל לכלול עם פרג אדום ורקפת סגול. ותפס מעדר ועקר כל היום את רקפת סגול ופרג אדום, ושתל במקומה מן ציפורן צהוב. כך ראי, הוא אמר, תרפא בקרוב. הסתכל ואמר אז האחברוני, הרופא אין יודע יותר מעני. ייתכן וזו שטות, אך אהבתי לגדול בין פרג אדום לרקפת סגול. ניגש הרופא ובדק ראותיו, ונתן לו תרופות וציווה הוא לשכב, ומדד את חומו ואמר, מה נעים פרחי הציפורן הללו נראים? העכבר את עיניו אז עצם סוף כל סוף, כי עייף מלהביט בציפורן צהוב, וחשב כמה טוב לו חזרתי פתאום אל רקפת סגול ופרג אדום. הסתכל הרופא וסך שוב התקפה, וציווה רק חלב לשתות איזו תקופה, ונתן לו רשות לטייל במכונית, ומלמל איזה יופי הציפורנית. כיסה העכבר את עיניו בכפות, ודמיין לעצמו כל מיני דמיונות. נתאר שהפך הציפורן לגדול, שוב כפרג אדום ורקפת סגול. בבוקר שפשף הרופא את ידיו, ואמר אין חכם כמנסה ניסיוניו. הריפוי כבר מתחיל, קץ לכל מחלה, כמה חי וטרי הציפורן עלה. שכב העכבר מאושר בלי סוף, ועיניו עצומות אל ציפורן צהוב, ורק חש כי ראשו שוב מונח כבכל יום על רקפת סגול ופרג אדום. וזאת הסיבה, אמרה הגננת, אם מיטת ציפורנים לעכבר מזדמנת, תמצאו תמיד בכזה מין מצב, ישן על ראשו וזנבו בין עיניו. כן, אנשים לא שומעים את סיפורו של החולה. אני חושב שהתיאור הקשה ביותר שאפשר לשמוע זה ממחיה בעצם, או הראשון שכתב פרוזה עברית מודרנית בשלהי המאה ה-19, אורי ניסן גנסין, שנפטר בגיל 34 ממחלת לב. בסיפורו האחרון שנקרא אצל,
שהושלם מספר חודשים לפני מותו ופורסם רק אחרי מותו, הוא בעצם כותב סיפור השכבה לעצמו. אף אחד בתקופתו לא כתב ככה. הוא כותב ציטוטים, מה זה היה לליבו זה שהתחיל צובט וצובט בחום כלפי הנגוהות הקפואים. יש כדור אחד קשה וחזק, הכדור הזה מוטל בחזה מימים ימימה, והחיים אינם נוחים והנשימה כה כבדה, הו את מי אתה ירא? זה תיאור נפלא, הוא מתאר כאבים בחזה, והוא שואל את מי אתה ירא, את הפחד. זה כל כך אופייני למה שנקרא תעוקת חזה, אנגינה פקטוריס, שהולכת תמיד עם פחד, שנקרא בלטינית אנגור אנימי. הפחד מביא את החולה יותר מאשר את הכאב לידיעת הרופאים, כי זה חלק, הגוף נלחם על קיומו. ובאותו הלילה, גופו, כשנדמה לו פתאום, שקרו לו הט מתחת לראשו, והוא התרומם בקפיצה אחת כשלשונו מושטת וצורבת, הוא פתח בהדיפה חזקה את החלון הסמוך אליו הפונה החוצה, והתחילו פתאום שיניו חורקות וחזהו נוהם נהמת דוב. אי ספיקת לב, שמאלית, בצקת ריאות, חסר אוויר, יוצאים החוצה, נושמים, שימו לב לסיפורו של החולה. בספרו רופאים, איך הם חושבים, מנסה דוקטור ג'רום גרופמן לספר על החשיבות של הדיאלוג בין הרופא לבין המטופל. אבל הרופא בדרך כלל קוטע את המטופל המתאר את תסמיני מחלתו. בפרק קצרצר של זמן הוא מחליט לגבי ההבחנה הסבירה וכתרצאה מכך מהו הטיפול הראוי. בהרבה מקרים זוהי אכן החלטה נכונה, אבל במקרים רבים זו עלולה להיות שגויה ויגרם אסון. אחד הסופרים החשובים ביותר בישראל החדשה, יעקב שבתאי, שנפטר בדמי ימיו ממחלת לב, מתאר בספרו סוף דבר את הרגשתו של חולה הלב ומה קורה איתו. באותו זמן שיעקב שבתאי חלה את חוליו שלא יקום ממנו, שכב באיכילוב משורר צעיר עם מחלת לב, שהקדיש את ספרו האחרון לרופאיו. הספר נקרא ציפור כלואה, שיצא ב-87, המשורר הוא יאיר הורוויץ, ולשיר קוראים פרפור פרוסדורים. אמר הרופא, חולשת שריר הלב פירושה אי ספיקה, שתוצאתה אספת הסכר, ואז הקשיתי, אז אמר הרופא, עלול להיווצר גודש ריאה, וקצרה הנשימה, ואז קצרה רוחי, אז הוסיף ואמר הרופא, יש חשש לחץ על הכבד, אשר מצידו ילחץ על הקיבה, תריסריון, הלבלב, התחול והמרה, אשר ילחצו על המאיים, עד אשר טובת תנועתם. ואז, אז נאנח הרופא, הכליות, כן הכליות, ומעל המוח הקשיתי, השתנק הרופא, חרדה, חרדה איומה, אך אם אתול ממך את החרדה, אפגע במהותך, זאת לא אעשה. כמו כן אסור בתכלית איסור, מגע עם מלח הוסיף וזרע על פצעי. וכן אישון, נשים, מתח תחרותי ומאמץ. ולחיות מותר רעדתי? שכני לחדר, בן לתרבות הצ'כית, דיבר כחייל העמית שוויק ושתק כקפקה. הרפואה איננה מדע. יש בה שני תחומים. תחום המדע ותחום האומנות. על בסיס הידע, האינטראקציה שלנו הרופאים עם החולים היא אינטראקציה של אדם לאדם. בבית הספר לרפואה בבאר שבע לפני הרבה שנים הגיעו למסקנה שהחולה הוא אדם. זה דבר גדול מאוד. בבתי הספר האחרים עוד לא הגיעו לתובנה שהרופא הוא גם כן רק אדם. ובמפגש בין שני בני האדם האלה, שהוא מפגש אסימטרי, מכיוון שאף אחד משניהם לא בא לבקש חברות מהשני בגובה העיניים, אלא האדם שקוראים לו החולה, בא אל האדם שקוראים לו הרופא לבקש עזרה כי הוא במצוקה. אם הוא לא היה במצוקה, בסבירות גבוהה הוא לא היה בא בכלל,
וזה לא היה מתרחש. יהודה עמיחי כותב מחזור שירים שנקרא שעת החסד. ובאחד המקומות הוא כותב, כמה זמן עוד נשאר לי? שנה כמו מספר על תמרור בדרך. מה אומר המספר על התמרור הזה? רק המרחק ממה שהיה, ולא את המרחק אל מה שיהיה. כן, אתם רואים שמשוררים, סופרים, מתעסקים עם התופעה הזאת, ואני לא אמרתי עוד את המילה מוות, כשאני לא רוצה להיכנס לזה, בהקשר הזה, אבל אנחנו מגיעים כאן באמת לנושא של סופרים ישראלים ורופאים ישראלים שכתבים. יש רופאים שעוסקים ברפואה שכותבים דברים מעניינים מאוד. פרופסור שלמה לניאדו, שהיה עד לאחרונה מנהל מכון הלב באיכילוב, כתב ספרים. פרופסור דני קספי, מנהל המחלקה לרומטולוגיה באיכילוב, שכותב ספרים יוצאים מן הכלל. פרופסור יונה קרוננברג, שיצא עכשיו לפנסיה, שהיה מנהל אף אוזן גרון בשיבה, כתב ספר חנית הגורל, אבל יש לו 8 ספרים עד עכשיו. ואני ממליץ מאוד, כמובן את כולם, את דוקטור אריאל בר, שהיה ראש המשלחת הישראלית אחרי רעידת האדמה בהאיטי, והוא כתב ספר מדהים, כשהאדמה רעדה, שמשלב רפואה והומניזם ואת כל הדברים הטובים. אבל אם הייתי צריך לבחור ספר של רופא ישראלי, שהוא בעיניי הספר, אם יש דבר כזה שנקרא הספר, הייתי בוחר בספרו של פרופסור יצחק מלר, שעד לאחרונה היה מנהל היחידה לאורתופדיה אונקולוגית בבית החולים איכילוב. אורתופדיה אונקולוגית זה בעיקר עיסוק בסרקומות. והעיסוק בסרקומות פירושו לכרות איברים, רגליים, ידיים, חצי אגן, ורוב הפציינטים הם ילדים ונערים ונערות. דבר נורא, אם אין לך את היכולת הנפשית להישאר אדם, רק לחתוך ולחתוך, אתה לא תחזיק מעמד. יצחק מלר, שלב מסוים, עם המטופלים כתב ספר שנקרא מסע חיים. את אלה ששרדו כמה שנים הוא לקח לטיול במקדוניה, טיול ג'יפים, והם תיארו מה עובר עליהם, ביניהם ילדה. קרתי היטב שבכיתה ח' קרתו לרגל, בכיתה י' א', ממש לפני הבגרות הראשונה, קרתו לה גם יד, והיא החליטה להילחם, והיא כתבה לו שיר על כובע קסמים, דומה לשיר של אמיר גלבוע על כובע הקסמים. ספר שהייתי אומר, אתה קורא אותו, זה עד דמעות, אבל זה בלוף, זה מעבר לדמעות. אי אפשר לקרוא אותו בלי לדמוע ובלי גם להתחזק, כי זה ספר שנותן את ההרגשה שאין דבר יותר חשוב מהקשר והתקשורת ולהיות בן אדם. דבר אחרון שאני רוצה להגיד, זה לכם, קל מאוד לזהות שאתם רופאי העתיד, כי חצי האנשים הם המחשבים שלהם ושום דבר מסביב לא מעניין אותם, וזה רופאי העתיד, הם יהיו בדיוק מה שאני חושב שהם יהיו, וזה בסדר גמור, זה העולם. בעתיד, אנשים רבים יעברו את גיל 100, ולמעלה מ-30% מהחברה, יהיו קשישים. קשיש לא פירושו חולה, אבל יש מתאם ברור בין עלייה בגיל לבין שכיחות של מחלות שונות, בעיקר קרוניות. ולכן העניין של עיסוק בקשישים, זה לא משנה באיזה מקצוע תבחרו, הוא עיסוק חשוב מאין כמוהו. יהושע קנז, אחד הסופרים הישראלים האהובים עליי לפחות, יש לו מספר ספרים, אבל 2 ספרים הם מאוד חשובים. אחד, התגנבות יחידים, שמספר על טירונות בסוף שנות ה-50,
והשני בדרך אל החתולים, על ההוויה של בית אבות. ואני ממליץ לכם מאוד לקרוא את הספר בדרך אל החתולים, שגיבורתו היא עולה מרומניה ששמה יולנדה מוסקוביץ', ומה דרך עיניה אפשר לראות מה זה בית אבות, מה הם החיים, מה המשמעות שאפשר לראות אותם, והצעירים שלהם ניתן העולם אינם רואים. ויליאם בטר יייטס, המשורר האירי הגדול, חתן פרס נובל, כתב פעם שיר מאוד מעניין. השיר נקרא מדוע לא יצא זקן מדעתו. מדוע לא יצא זקן מדעתו? יש שידעו צעיר שבשעתו הרבה להעלות בחכתו, היה עשוי והוא היה לעיתונאי שטוי, הלנה שחלמה על מדינת הרווחה, מעל קרונית עלתה והצטפחה, נערה שכל דנטה ידעה לפנים, נישאה לאיש אוויל ללדת לו בנים, יש הסבורים טבעי שהמקרה ייטיב עם הרעים, והטובים ירעיב, שדיוקן שכניהם אם יצויר, בהיר כמו על גבי מסך מואר, לא תימצא בו כל מעשייה המספרת על רוח לא פגומה ומאושרת. זקנים גלויי עיניים ידעו זאת היטב, וביודעם מה בספרים עתיקים ייכתב, ואף שטוב מזה לא יימצא, ידעו מדוע איש זקן מדעתו יוצא. תודה רבה. טוב, כפי שסיפרתי לך, פרופסור דולב, יושבים פה משמנה וסלטה של האוניברסיטה, בין אם הם יושבים עם מחשב ובין אם הם מסתכלים לרגעים בפלאפון, עדיין הם סטודנטים לרפואה וסטודנטים לארכיטקטורה וסטודנטים למדעי החיים וסטודנטים להנדסה וסטודנטים הטובים ביותר שנמצאים כאן באוניברסיטה, ודור העתיד הוא הדור הקובע, ואני מאוד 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 גאה בהם, בין אם הם יושבים מחשב ובין אם לא, הם שתו בצמא את דבריך החכמים ולקחו אותם בתשומת ליבם, אני בטוחה, וכבר 5 שנים אנחנו מלמדים כמה הרופא חייב להיות אדם, וכמה יחסי רופא חולה ויחסים בין אדם לאדם, וגם מלמדים אותם הצנה לכת, וגם מלמדים אותם את חשיבות האנמנזה, ואני בטוחה שההרצאה שלך מהווה עוד נדבך מאוד חשוב להשכלה הזאת. עכשיו רציתי להוסיף שבעצם אם אנחנו חושבים, לא השתנה הרבה ברגש של רופא אל חולה. ואני אתן לכם דוגמה מסופר מאוד נודע שדווקא לא הזכרת אותו ובוודאי קראת את ספריו, שנולד ב-1891 בקייב ונפטר ב-1940 במוסקבה, הוא, מי יודע? מיכאל בולגקוב, זכית במרב הנקודות. בולגקוב, בספרו רשימות של רופא צעיר שפורסם ב-1921, הוא מתאר את תחושותיו של רופא בכפר נידח ברוסיה. תחושות דומות לתחושותיו של רופא המתמחה כיום בארץ, ואליכם תתפלאו כמה זה דומה. אדם, רופא, נשאר אדם. אומר בולגקוב באיזה סצנה, בחנתי את אישוניו של החולה, הקשתי על צלותיו, הקשבתי לפעימות המסתוריות של ליבו, ובראשי התבצרה מחשבה אחת ויחידה, איך אוכל להצילו, וגם את ההוא, וגם את כולם. ממשיך בולגקוב, הקרב התנהל, הוא החל מדי יום ביומו לאורו החיוור המושלג של הבוקר והסתיים ביבובה הצהוב הנרגש של מנורת הגז. ישבתי בחדר העבודה וכמו מחושף התבוננתי בארון המלא ספרים. ספרתי כ-30 ספרי הדרכה לכירורגיה ברוסית ובגרמנית ורפואה פנימית והמדריך המופלא למחלות אור. הערב ירד והתחלתי להסתגל. אינני אשם בכלום, המחשבה לא הרפתה ממני. יש לי דיפלומה ובה 15 ציוני מעולה. הרי הזהרתי אותם שם בעיר הגדולה שאני רוצה להיות עוזר של רופא. הם לא חייכו ואמרו, תסתגל.
הרי לך לך תסתגל, ואם יביאו לי עכשיו בקר קלו, מה אעשה? אנא הסבירו לי, איך אני אמור להסתגל אליו? איך יסתגל לעולם שכולו טוב? הוא מדבר על החולה. באותו רגע חלפה צמרמורת בעמוד השדרה שלי. ודלקת תוספתן מוגלתית, ודיפטריה עם קרום בגרון אצל ילדי הכפר, כשמומלץ לחתוך את הגרון אפילו בלי חיתוך, ארגיש לא טוב. ולדות? שכחתי את הלדות, מצבים חריגים. מה אעשה במקרה כזה? מה? אחוז מועקה ודמדומי הכרה, התהלכתי בחדר. אני דומה לדמיטרי המתחזה. הכוונה ליורי אוטרפייב שהתחזה ליורש העצר דמיטרי איוונוביץ', צעיר בניו של הצאר איוון הרביעי היום, מלך רוסיה, בין השנים 1605 ו-1606. חלפה לפתע מחשבה טיפשית במוחי. שעתיים ישבתי לבדי והתייסרתי, התייסרתי עד כדי כך שהצוואי לא עמדו עוד בחרדה שהייתה פרי דמיוני. הכל דיבר בהיגיון, לא כן? צמרמורת חלפה בגופי, שתוק אמרתי לכל. זה לא חייב להיות בקע. למה ההיסטריה הזאת? אחזת במושכות ואל תאמר, אינני יכול. נו טוב, לא אפרד מספר ההדרכה. אם צריך לרשום מרשם, אוכל לחשוב בזמן רחיצת הידיים. את ספר ההדרכה אניח פתוח על רשימת החולים. ארשום להם מרשמים שימושיים ולא מסובכים מדי. ואם יביאו לי אישה בלידה מסובכת, או נניח חולה עם בקע קלו, מה אעשה? עוצה עצה, עשו לי טובה. לפני 48 יום סיימתי את לימודי הרפואה בהצטיינות, אבל הצטיינות לחוד, ובקע לחוד. פעם ראיתי כיצד ניתח הפרופסור בקע קלו. הוא ניתח, ואני ישבתי לי באמפיתיאטרון ותו לא. המחשבה על בקע הייתה גורמת בדרך כלל לזיעה קרה, לסחול לאורך עמוד השדרה שלי. ערב ערב לאחר שלגמתי את התה שלי, הייתי יושב באותה תנוחה, תחת ידי השמאלית כל ספרי ההדרכה למיילדות ניתוחית, ודודרליין, זה שם של מחבר ספר הדרכה שהיה אז פופולרי, זעיר בראש הערימה. מימיני 10 כריכי כירורגיה מאוירים, גנחתי, עישנתי ושתיתי תקר, מה עם הבקע? נטפל אליי פחדי בצורת קול. אכניס אותו לאמבט ואנסה לייצב את הבקע. הוא קלו. על איזה אמבטיות אתה מדבר לכל הרוחות? בקע קלו, זימר הפחד בכל סטני, צריך לנתח. כאן נכנעתי וכמעט פרצתי בבכי, התפללתי לחשיכה שמעבר לחלון. מה שאתה רוצה רק לא בקע קלו, והעייפות זמזמה. לך לישון. אסקלפיוס, ביש מזל שכמותך תישן, ובבוקר תראה, תרגע כבר, חולה עול ימים, תישן, זרוק את המדריך, ממילא לא תבין עכשיו כלום. כמובן שבתקופתו של בולגקוב, הרופא הצעיר היה רופא כללי, הוא לא הייתה התמחות, לא היה מיילד, מתמחה בגניקולוגיה, כירורגיה וכו', והיום יש תת התמחויות ותת התמחויות עד לקצה הציפורן. הוא עשה הכל, הוא הגיע לכפר נידח והוא היה אמון על כל סוגי המחלות. אבל גם מתמחה צעיר שרוצה להתמחות, או שהוא עושה סטאז' בבית החולים, שזכור לי היטב מימי היותי שטאז'רית, הוא מאוד לחוץ, הוא פוחד, יש לו את המדריך של התרופות לידו, הוא לא יודע מה אם הוא יפסס הבחנה כזו או אחרת. הרגשות של אותו מתמחה צעיר הן אותן רגשות מ-1890 ומעלה ועד היום, כי רופא הוא רופא. באשר הוא אדם, והוא יישאר אדם, והרגשות שלו לא השתנו, והאיברים שלנו לא השתנו. אז יכול להיות שיוסיפו לכם מחשבים, ובדיקות מאוד מתוסבכות, ובדיקות מסובכות מעל ה-MRI, מי יודע עוד מה מצפה, אבל בתוך תוככם אתם בני אדם, ואת זה אנחנו מנסים כבר 5 שנים להדגיש, ופרופסור ערן דולב בוודאי הדגיש בהרצאתו. פה הוא מדבר, בולגקו מדבר על, כנראה על, על חולת דיפטריה, ילדה קטנה שהובאה לפניו, והנעיצת איזמל בגרון עשויה, זכורה לנו גם במקרים של רופאים צבאיים שעשו ועדיין, כשהתנאים לא מאפשרים ואין בידם כלום, אפילו עיפרון אפשר לנעוץ או עט בגרון כדי לפתוח קנה נשימה. גם הדבר הזה לא השתנה, אומר בולגקו. נעשי את האזמל
בגרון, ואחר כך הכנסתי צינורית מתכת. היא החליקה פנימה ללא קושי, אך ליטקה, הילדה, המשיכה לשכב ללא ניע. האוויר לא זרם לגרונה. הוא ניסה לבצע בטרכאוסטומיה. נאנחתי עמוקות ונעצרתי, לא יכולתי לעשות עוד דבר למענה. כינן בי רצון אז להתנצל בפני מישהו, לבקש מחילה על שענונותי ועל שהלכתי ללמוד רפואה. עכשיו התחננתי על גורלי שלא תמות בחצי השעה הקרובה. החמלה של אותו רופא שניסה להציל ילדה ולא הצליח, אם כי בסיפור לבסוף הוא כן הצליח והוריה באים להודות לו, ואז הוא משחק אותה קר רוח ובכלל לא התרגש, כשזוהי דרכו להתנהג. אבל בתוך תוכו ליבו הולם, והמחשבות עצות והפחד הגדול, והפחד מפני זה שהוא אחראי למותה של חולה, זה בוודאי אתם תחושו כשאתם תהיו בתחילת הדרך בכל מיני תורנויות לילה, במסגרת סטאז' או במסגרת התמחות, אתם תזדהו בדיוק מהתחושות שמתאר בולגקוב, ולפני כל כך הרבה שנים. ואחר כך אם החולה באה להודות לו, כי החולה ניצלה, הילדה, למשמע קולה של אם החולה החלה הזיעה שוטפת את גבי, רק אז הבנתי מה היה קורה לוליטקה הייתה מתה אצלי על שולחן הניתוחים. ואז, מה היא אומרת? ולך, דוקטור, כל הכבוד, כזה קורוח, יש לך תענוג לעיניים. כן, כן, אני אף פעם לא מתרגש, השבתי, ומשום מה לא חשתי מבוכה, הייתי מותש. ביתי היה בודד, הוא אומר, נינוח ומכובד, ואני בלכתי אליו, השתוקקתי רק לדבר אחד, לישון. גם לזה אתם תשתוקקו אחרי שעות. בזמנו היה, כשאני הייתי, כשעסקתי ברפואה, הרפואה נמשכה, תורנות לילה נמשכה 36 שעות רצוף, ואני זוכרת שחזרתי הביתה, אפילו לא הלכתי להתקלח, נכנסתי למיטה, נרדמתי, קמתי בבוקר, התקלחתי ורצתי לבית החולים. התחושה הזאת של העייפות המתמדת, לא יעזרו המחשבים ולא יעזרו הבדיקות, התחושה של הטיפול והעייפות והשעות הממושכות וגם קיצור התורנות ל-24 שעות, עדיין אתם תחושו אותה כמו בולגקוב ואחרים. אני חושבת שזה מספיק מהקטעים האלה כדי להמחיש. גקוב? לא. כי הוא קצת נודניק. כמו רבים אחרים? כי הוא מדבר המון. יש לו ספרים נפלאים, האומן ומרגרטה ואחרים. בעניין הרפואי, הרפואה זה מקצוע תכליתי, ואני רוצה להגיד לכם באמת דבר שחורג מהעניין של הספרות, אבל הוא אולי משהו לחיים. אם יהיה לכם רע במקום שאתם סטודנטים ואתם תהיו מתמחים, אז זה מאוד טבעי ותלוי רק בבן אדם אחד, במנהל המחלקה. ובמחלקות שאני גם התמחיתי וגם ניהלתי, בתורנות ראשונה ושנייה, או מנהל המחלקה או סגנו, היו באים בשתיים, בשלוש בבוקר להיות עם המתמחה הצעיר, להגיד לו, אנחנו איתך, אתה לא לבד, זה הכל. כמו שהדבר החשוב ביותר בחודש הראשון במחלקה פנימית, זה לא לדעת לקחת דם, כי זה אתה אמור לדעת, ועברת את הבחינות, והכל שטויות. הדבר החשוב ביותר זה לשבת מול חולה ואו מול המשפחה, ולהפיל עליהם את הבשורה המרה. ובחודש הראשון מתמחה עושה את זה, הוא לא עושה את זה. הוא יושב ורואה איך הבכירים עושים, לומד לעשות את זה, ובחודש השני, אחד הבכירים יושב לידו ורואה איך הוא עושה את זה. רק אז אתה יוצא לדרך. לא לומדים שחייה בהתכתבות. ולא פותחים גרונות כל כך מהר, ואל תפחדו. תפחדו רק מאנשים רעים ומשקרנים. ובדרך כלל זה הולך טוב ביחד. פחדנים שקרנים. מהם תפחדו, אל תהיו בסביבה שלהם. בעיקר אם הם עמיתים שלכם,
ובגלל השיטה של המיון והקבלה נכנסו כאלה אנשים לצינור של להיות רופאים, ומי כמוכם יודע מי יהיה טוב ומי לא יהיה כבר בשנה ראשונה. אני אמשיך עם הנודניק שקראת לו, עם בולגקוב. נו, יש הרבה רופאים שמדברים והם מנג'זים, אז מה? נו, אז יש הרבה, אז יהיה עוד אחד, בולגקוב. הוא מספר באחד הסיפורים שלו ללמוד להצטנע. הוא מספר על אם שמביאה לו תינוק עם, עם גידול ענק בעין אחת, והוא כבר רצה לנתח את התינוק, והאם פשוט סרבה. הוא התפלא בדורה, ובסופו של דבר זה היה בסך הכל מורסה מוגלתית שהיה צריך רק לנקז, אבל הוא חשב שזה גידול, והוא חשב לנתח את התינוק, ועקב הדיאגנוזה הלא נכונה, התינוק היה עלול לאבד עין. אז הסיפור הזה פשוט אומר לכם שאתם, הרופא צריך להצטנע, צריך להיזהר בהבחנות ובקלות הדעת, שהוא זורק הבחנות, ובקלות הדעת שאל תפחדו וכן תנתחו. אז אל תפחדו נכון, אבל כן בשיקול דעת מובהק, כדי לא להוציא לתינוק קטן עין, כשבסך הכל היה לו אבצס. זאת רק דוגמה מימיו של בולגקוב, אבל ודאי אתם תוכלו לקחת את זה איתכם כששמעתם את זה פה. עכשיו, הזכרת את פרנץ קפקא, עוד רופא כפרי, אני מקווה שהוא לא מנג'ז, והספרים שלו הם קשים, והוא מעלה נקודה מאוד חשובה. אני רק אציין, הוא סופר יהודי צ'כי, יליד פראג, יליד 1883, מת משחפת, כמו שהזכרת, ב-1924, כמו כל כמו מתו בני דורו כשלא ידעו לרפא את השחפת, וגם הנציגים של השחפת בספרות הם דמויות מאוד רומנטיות, ובתקופה מסוימת, היות והמחלה רווחה, אז באמת גיבורות עדינות נפש וגם גיבורים מתו משחפת. ניתן לראות את סיפוריו של קפקא כמכילים תכנים תת-הכרתיים ראשוניים, רגרסיביים ומעוררי חרדה, והם תמיד חסרי מוצא. בסיפור סוריאליסטי, הרופא נקרא לטפל בנער פצוע, מגיע אל ביתו, אך נבהל, לא ממלא את משימתו ובורח. אולי ניתן לראות כאן סיפור גורלו של מי שעוסק בטיפול ונמצא עצמו נפגע ונהרס בדרכו זו, כשהוא נחשף לפצע של עצמו המשתקף אליו מבעד פצעו של החולה וכל אישיותו מזדעזעת. זו נקודה מאוד מעניינת, כי אנחנו חושבים שאנחנו מאוד חסינים, ובמצאות הדחקה והפרדה והכחשה אנחנו יכולים לטפל בחולה ואנחנו לא נחוש. וכאן אני חושבת שקפקא שובר באיזשהו מקום את מנגנון ההדחקה הכל כך ברור לנו, והוא חושף את הרופא במלוא חולשתו. הרופא אינו מבחין תחילה בפצע של הנער וסובר שהוא בריא. עברונו של הרופא יכול לבטא את ההדחקה שלו בהכרת הפצע. גילוי הפצע הנורא בבטנו, הפצע מתואר בצורה זוועתית, פצע שרוכש רימות, מביא לכך שהרופא עצמו שוכב ליד החולה כחולה בעצמו, כשהוא מופשט מבגדיו. מה פה קורה אצל קפקא? הוא מופשט מבגניו, זה אולי סמל שהוא מפשיט את עצמו מפרסונת הרופא. המפגש עם הפצע חולי של הנער מעלה את פצעו מחלתו הוא של הרופא. עכשיו הם נוטלים אותי, מניחים אותי בסמוך לקיר לצידו של הפצוע. זה פצע שכל מטפל אמור לגעת בו ולהכירו כדי להתרפא ולהתחיות מעצם המגע עם הפצע החי, וכדי להיות מסוגל לגעת לרפא את פצעי הזוגלת. עכשיו, הוא מעלה עוד שאלה אם נחשוב על הדוגמה הזאת. עד כמה רופא יכול להתקרב לחולה? זה מאוד נחמד שרופא מראה אמפתיה, אבל איכן עובר הגבול? כי כאן האידיאל של קפקא, לשכב עם פצוע שפצעיו מעוררים חלחלה, מופיע גם בסיפור הנוצרי אגדת הקודש, יוליאנוס מכניס אורחים. אז עד איכן יכול להתקרב החולה, איכן הוא הגבול, איכן להפעיל הדחקה, אולי אתה יודע להשיב על זה לאור ניסיונך עתיר השנים. אין גבול.
פיזית אין גבול. אתה עושה מה שאתה צריך. אני רק יכול לספר, דווקא בלי פצע גדול ובלי כל הדברים שקפקא מתאר, כי בטוח הוא לא ראה. אז זה נראה נורא והיום. באנו חולה בהתקף פסיכוטי, שהיה צריך לעשות הבחנה. מה הבעיה? לחולה יש ברקע מחלה שנקראת לופוס אריתמטוזוס. ולופוס פוגע גם במוח. והשאלה, אם ההתקף הפסיכוטי הוא תוצאה מהלופוס, ואז צריך להתחיל לתת לה טיפול בקורטיקוסטרואידים וכל מיני דברים מהר לבריד, אבל אם זה סתם פסיכוזה, פסיכוזה לא שייכת למחלתה, אז אם אני אתן לה סטרואידים בכמויות גדולות, לא רק שזה לא יפתור את בעיית הפסיכוזה, אלא שזה לא להחריף אותה, כי יש גם פסיכוזות הנובעות מקורטיקוסטרואידים. והדרך היחידה זה לעשות CT. והחולה מסרבת להיכנס למכשיר של ה-CT, וצריך להרגיע אותה, ושלוש בבוקר, ואני בא מהבית, וחולה פסיכוטית שלא התרחצה, אני לא יודע כמה זמן וכולי, ואני אומר לרופאים הצעירים מה הם צריכים לעשות, אבל ברור לי שזה הולך ליפול עליי ממרום גילי, והם צודקים. צריך לתת דוגמה אישית, ואני נכנס לאלונקה, ואני מחבק את החולה, ואנחנו נוסעים לתוך ה-CT, עד אותו רגע שרק הראש שלה נכנס, ואני נשאר איתה, וה-CT תקין, ואנחנו מבינים שזה פסיכוזה רגילה, ומטפלים בה, ואחרי 48 שעות היא בסדר גמור. אין גבול למגע הפיזי. יש גבולות לאיפה שאני שם את עצמי, מבחינת איפה אני נגמר, ואיפה האישיות של החולה מתחילה. והגבולות האלה חשובים מאוד, לכן בסיפור של אגנון, רופא, בעיקר זה קורה לפסיכיאטרים, אני פעם כתבתי מאמר גדול על רופאים ללא גבולות, זה לא מה שאתם חושבים. רופאים ללא גבולות זה בעיקר פסיכיאטרים וגינקולוגים, שלא יודעים שיש גבול שאסור לחצות אותו לנפש של החולה ולאינטימיות של החולה, או בעיקר החולה. ולכן אני חושב שיש הגבולות, הם וירטואליים, והם בעיקר בתחום היחסים והנפש, לא בגוף. בגוף אני מוכן לעשות הכל בעבור החולה, כולל לשכב עליו כדי שהוא לא ייפגע עוד פעם איפה שיורים. אין בעיה כזאת. ובאשר לאנמנזה, עד כמה היא חשובה, שגם אתה, כמו כל המרצים האחרים, הדגשת, וזה באמת חשוב, והמורים שלי לימדו את זה, שכמו שאתה בדיוק אמרת, המחלה, הפענוח של האנמנזה מונחת, החולה נותן לך אותו, אם פשוט תקשיב לו, פשוט להקשיב לחולה, עדיין, לפני ששולחים אותו לכל הבדיקות המאוד מתוחכמות, לפני ה-CT ולפני ה-MRI, תקשיב לחולה, הוא יספר לך מה יש לו, ברוב המקרים. כתבתי איזה מאמר שחילקתי לכם על החשיבות של האנמנזה כסיפור, והתחלתי אותו בציטטה של המשורר ויליאם קרלוס ויליאמס, מ-1883 עד 1963, הזכרת כמובן. הוא אומר ככה, מתחת לרובד השפה שלה הקשבנו כל ימי חיינו, מציגה עצמה שפה חדשה, מעמיקה יותר. השפה הזו קרויה בפינו שירה. אנחנו מתחילים להבין שהמשמעות המונחת ביסוד כל הדברים שהם, החולים, רוצים לספר לנו ולא הצליחו מעולם לומר ולהעבירם הלאה, היא השיר. השיר שחייהם עוברים בניסיון לממשו. השיר נמצא שם בחיים הפרוסים לנגד עינינו, בכל רגע של קשר מצידנו. קרלוס ויליאמס היה מחשובי המשוררים המודרניסטים האמריקאים במאה ה-20, והוא היה גם רופא משפחה. אתה רוצה להגיב על זה? שהשירה היא תרתי משמע, לא רק האנמנזה כסיפור, אלא הוא גם, גם מאוד מאוד מדגיש את, את השירה ואת הרפואה שהשפיעה עליו לכתוב שירה. יש אנשים ששירה משפיעה עליהם, ויש אנשים שאטומים לשירה. זה מאוד אישי. אני לא... זה עניין של בחירה, זה עניין של חינוך, זה עניין של התניות מהבית, זה כמו תיאטרון,
וזה כמו אומנויות פלסטיות ואומנות אחרות. אני חושב שלעשות הכללה בעניין הזה אי אפשר, אבל אני חושב שחלק מהחינוך שהולך לאיבוד, או סליחה, עלול ללכת לאיבוד לקראת העתיד, זה המיומנות להקשיב ולדלות את הדברים הנכונים. מה הוא מספר לי? מה היא אומרת לי? זאת אומנות הרפואה בעיניי. כי כל השאר כתוב בטקסטבוק. כתוב, אם זה וזה ההבחנה, זה וזה מה שעושים, ביג דיל. ואם לוקחים את ה-15 הבחנות המתקבלות על הדעת, אז אפשר לעשות באלימינציה להגיע מהר. אבל מה החולה מספר לי? הרי לא בהכרח מה שהפרשנות שלו, מה שמציק לו, זאת בכלל לא המחלה העיקרית. תפתור לו את הבעיה של הירידה בשמיעה והוא יהיה מאושר, כי הוא ישמע יותר טוב. אבל לנו זה צריך לסמן דבר אחר, אולי יש לו גידול שנקרא אקוסטיק נאורינומה, שמסכן אותו בכלל בכיוון אחר. החולה לא יודע את זה, מאיפה ידע? הוא צריך לתת לו, לנו את הסיפור, ואין סיפור טהור, יש את הפרשנות. הרבה פעמים ששכב חולה שבועיים במחלקה, ולא הגענו לשום מסקנה, חזרנו למה שהסטאז'ר שמע בחדר מיון, ושם זה היה. כי זה היה נקי לגמרי. אמרנו, נתחיל מההתחלה. והסטאז'ר בחדר מיון שמע דברים שאנחנו אחר כך הנחנו בגלל הממצאים שכבר היו לנו, שזה כן זה וזה לא זה, וזה לא נכון. אני רוצה לשתף אותך ואתכם בסיפור אישי שלי מהימים שהייתי סטאז'רת, אפרופו שצריך לשמוע בכל הסטאז'ר, או לא כל הרופאים בעבר היו כאלה מסורים, גם רופאי העתיד יהיו, ייתכן וגם יותר מסורים. ותראו, הסיפור הזה היה ככה, הייתי סטאז'רית בתל השומר, בפחונים האלה, המחלקות שהיו פעם עם גגות הפח, בביטנים, באחד הביטנים, ושבוע או 10 ימים שכב חולה, שהוא היה חקלאי, כבן 30 פלוס, בריא, ג'בר כזה, והתלונן על כאבים בחזה. עברו ימים, עברו ביקורים, מנהל המחלקה לא היה. רופאים אחרים שמוכרים לך ואני לא אקב בשמם, לא כל כך התעניינו בו. פשוט לא, לקחו לו דם לאנזימים. בן אדם בא, מתלונן על כאבים בחזה, עם הקרנה ליד, בריא, סך הכל בן אדם, טוב, לוקחים דם לאנזימים, האנזימים, אנזימי שריר הלב כמובן, הם חוזרים שליליים. אז נותנים לו אופטלגין, נותנים לו משככי כאבים, והבן אדם מתפתל בכאבים, והגיע תורנות הלילה שלי, עם החרדות שלי, כמו שבולגקוב מספר, והיות ואיש לא שאל לו, הבן אדם ירד מהמיטה, תכף תבינו למה אני מציינת שהוא ירד מהמיטה, והלך לטייל במחלקה, וישב קצת בשמש, לתפוס שמש, ולשוחח עם חולים אחרים, וחזר למיטה, ומה אתה חושב שקרה? הנאוריזמה התפוצצה. בוודאי. ומי גילה את זה? אני. שלחתי אותו. זה לא בטוח כי הוא הגיע לפתולוג. וזה חמור. אז גם... אבל זה המקרה הקלאסי, משום שמה לא עשו פה? לא בדקו דופק בשתי הידיים. לא בדקו לחץ דם בשתי הזרועות. הדבר שלא צריך להשקיע מיל ולא צריך סיטי, בטח שאחר כך. תעלו את החשד הקליני. אם יש אנאוריזמה, אז בדרך כלל יש הבדל בעוצמה של הדופק בין יד שמאל ליד ימין, או אולי בכלל אין דופק ברגליים, כי האנאוריזמה הולכת לאורך הדופן ועושה את זה. כמה פעמים ראינו את הדברים האלה, אגב, ותמיד נופלים בפח. זה, לכן היה לי קל. לשבת כאן להגיד את זה, קל נורא. אבל איש לא התייחס בכלל אליו, לא רק שלא מדדו לו דופק, לא נגעו בו, כבר התרגלו. אם היו מוצאים את זה בחזה, היו הוגים אותו בניתוח. גם נכון, שתי נקודות, פרופסור רנדולב, מכיוון שאני פתאום בלילה החלטתי לשלוח את הבחור הזה לעשות אנגיו, אז עשו אנגיו של הלב, וחשבו שהשתגעתי, וחתמתי על זה גם. שלחו אותו, גילו הנאוריזמה של האורטה,
הבהילו אותו לחדר ניתוח, אבל זה היה מאוחר מדי, והוא נפטר על שולחן הניתוחים. והאמת שזה בכלל לא הייתה סמכותי, היה אסור לסטאג'רים לחתום על הפניה לבדיקה חודרנית, אבל פשוט הייתי לבד במחלקה, אז מה יכולתי לעשות? זה עצוב מאוד, אולי תלמדו מזה משהו, כי אנחנו מתרפקים מאוד על הנוסטלגיה, פרופסור דולב, אנחנו מאוד מתרפקים על הרופא המקשיב, על הרופא שנוגע בחולה. המקצוע שלנו. אני לא מתרפק על נוסטלגיה, היו אנשים איומים גם אז, והיו אנשים שהיו בלי למצמץ ממציאים מאמרים שהם לא קראו. יש כאלה, מה, לא שמעת על רופאים שמשקרים? אסור שזה יקרה. מי שלא נתפס גם הגיע רחוק, אחר כך את רוצה שמות, אני אתן לה. העולם הוא לא כל כך מושלם. מה לעשות? העולם הוא לא כל כך מושלם. זה גם מופיע בספרות, אם הכל היה מושלם, אין מה לכתוב. כל הקונפליקטים וכל הצורס, זה הספרות, וזה השירה, וזה החוסר שינה של... ואני זוכר, יום אחד באתי למורי ורבי, פרופסור פדה, ששם התמחיתי, לפני 200 שנה, איש מיוחד במינו, ואני אמרתי לו, תראה איך הרופא הזה ששיקר, הלך לישון וישן נפלא, איך המצפון לא מציק לו? ואז מורי ורבי אמר לי, יש לו מצפון נקי כי הוא אף פעם לא השתמש בו. על זה לא הייתה לי תשובה טובה, אפילו אז, היום בטח. ועוד דבר שאני רוצה להודות בפניכם, שעד היום, כבר שנים, רוטפות אותי דמויות רפאים או לא רפאים, של כל החולים שאני ראיתי אותם מתים, כולל הבחור הזה שאני לא אשכח אותו עד סוף ימי, עד סוף ימי, בחור בריא, חקלאי, ממושב, סמל של בריאות, שייתכן, ואם היו באמת בודקים לו את הדופק כמו שאמרת, או בכלל שמים לב אליו, הוא היה ממשיך במלאכתו, אם כי אז ניתוח דחוף של הנוריזמה היה נגמר, לא היה לו סיכוי טוב. וגם היום לא מומלץ, אז אולי היה נמנע להגיש אותו לחוש ולעשות ניתוח דחוף, אלא בניתוח אלקטיבי. יש לכם שאלות? כן, אז בואו בבקשה. לא, לא, אי אפשר, בבקשה. באמת מדהים, את יודע, אני זוכרת ילדה קטנה שנפטרה מלופוס. אני זוכרת את ההורים שלה, אני זוכרת ילדה שנפטרה מאנורקסיה נרבוזה, ואני מזכירה את זה בספרים שלי. מי שקרא, כנראה לא קראתם, אבל כל הדמויות האלה מוזכרות בספרים שכתבתי. האמת שהתחרטתי כי הסתכלתי על השעון. אז אני ממש אקצר את זה בשתי שניות. סתם, הדבר הראשון זה על אנמנזה, לא יודע אם יצא לכם להתעניין במקור, אז ויקיפדיה שוב גילתה לי מה המקור. אנמנזה, המקור של זה, זה מדיאלוג סוקרטי של אפלטון, שבשם מנון, או באנגלית מנו, לא משנה, שמה בעצם קורה בדיאלוג? מנון הזה שואל את סוקרטס, איך אתה תחפש משהו שאתה לא יודע איך הוא נראה? והתשובה שלו זה האנמנזה, הוא ממציא מונח חדש. אנמנזה זה כלי דמיוני שאפלטון ממציא כדי לחפש משהו שאתה לא יודע איך הוא נראה. והמילה הזאת היא לא מילה מדעית, זה מילה רומנטית, משם היא מגיעה. האנמנזה היא הדבר שאתה ממציא כשאתה יוצא לחפש משהו שאתה לא יודע מהו. אז זה סתם, זה דבר יפה שבמקרה נתקלתי בו. הדבר השני שרציתי להגיד זה שאני מהצד, שאני מסתכל על הדמויות בעולם הרפואה, זה נראה שכל הזמן מעמיסים עליהם עוד דרישות, עוד דרישות ועוד דרישות. היום כבר רופא לא מספיק שהוא דוקטור מעולה, כמו שאומרים באנגלית, דוקטור. הוא גם צריך היום להיות פיזישן. הוא צריך להיות שני דברים, הוא צריך להיות גם רופא של אנשים. לא מהססים בכלל כשמאמיסים עליו שהוא צריך להיות גם אדם רומנטי ומשורר וזה. ולפעמים אני מרגיש שהדרישה מרופאים היא כאילו כבר, היא הפכה להיות לא אנושית. ככה זה נראה לי, שדמות הרופא, כמו שעיצבו אותה היום, או כמו שנגיד האוניברסיטת באר שבע נגיד מעצבת אותה, היא הולכת ונהיית מאוד מאוד קיצונית
לצד של האדם המושלם. וכאילו מה שאולי חסר לי בדמות הרופא, זה האמרה החד משמעית שהבן אדם הזה הוא גם עושה טעויות. כלומר, אני מהניסיון שלי, אמרות, לא יודע, אני בטוח, אתה גם היית רופא עם רקע צבאי, בכלל, כולם עושים טעויות והורגים אנשים, במיוחד בסיטואציות צבאיות, והיום מה שנראה, ואני עכשיו אומר לא מהדעה שלי, כי אני לא מבין כלום ברפואה, אלא מצטט את בריאן גולדמן, שהוא רופא אמריקאי מצליח עם תוכנית רדיו סופר מצליחה, שנקראת חלוק לבן, אבל אומנות שחורה, שהוא בעצם מנסה היום להוציא את הרופאים מהמחבוש שלהם, שידברו גם ביניהם על הטעויות שלהם. והוא אומר למשל שאחת מתוך 10 תרופות שמחולקת בארצות הברית, היא או במינון הלא נכון, או התרופה הלא נכונה. וכאילו אני... זהו, ואני מרגיש שזה כאילו החלק בדמות הרופא שחסר לי לשמוע, שהם בני אדם כאלה גם. טוב, כנראה שזה עדיין לא מופיע בספרות, ועל זה הקורס. משום שאם הקורס היה, ואני מדבר בכל הרצינות ובכל האחריות, אם הקורס היה על מגבלות הרופא, ולכן אני מדבר, אני קראתי לזה, ולימור הזכירה את זה גם אחר כך, כשאני אומר צניעות, אני מדבר בדיוק על זה. אני חי עם הטעויות שלי. אני גם ברוב המקרים, אני מקווה, כשהייתי רופא בכיר, הלכתי למשפחה או לשארים ואמרתי להם מה קרה בדיוק. עכשיו, ההוכחה לזה שהציבור הוא נבון ויודע להוקיר אמת, היא אתה תראה מתי רופאים נתבעים על רשלנות. תשמע, יש דברים שמוציאים את הגידול במקום מצד שמאל, מצד ימין לתינוק, ואני מדבר על מקרה ספציפי, שמנהל מחלקה אף וגמר את הקריירה על זה, כי הוא דיבר אליהם גם לא יפה אחר כך. אני מדבר על כך שלמעלה מ-80%, וזה נבדק, מהתביעות של הציבור כלפי רופאים, זה נקמת הקהל המבוזה ברופא השחצן. אין לו זה שום קשר לעשייה הרפואית, תדעו את זה. לכן יהיה לכם יותר קל. אם אתם מתקשרים, בכל המחלקות הפנימיות מיתים. וכשאני יצאתי בלילה האחרון שהייתי קונן ויצאתי פרשתי לגמלאות, אני אומר, הדבר שמחמם את ליבי מעבר לעוד כמה דברים, ולפעמים אני לא יודע אם זה החלב שלי חם משמחה או שזה צרבת כבר הגיע, אני לא יודע. אני רק רופא. הדבר שחימם את ליבי זה שמעולם במחלקה שלנו לא הייתה תביעה נגדנו. ומתו אצלנו כמו בכל מחלקה אחרת. זאת אומרת, זה לא המתאם. המתאם הוא על ההתנהגות. וכמה רופאים בכירים יכולים להגיד למשפחה, אני לא יודע, אני צריך לחשוב על זה, אני צריך לקרוא, אני צריך להתייעץ. למה אחד הדברים הכי חשובים, המילה הזאת לא עלתה פה, בוא נקרא לה, אגו. לרופאים יש הרבה אגו. ענק. בכמה מקרים זה מפריע להם לשיקול הדעת, כי מה יגידו עליך? האיש הולך למות, מה אכפת לי מה שיגידו עליי? בוא נציל אותו, אחר כך נתלבט במילים. אלה הבעיות. זאת אומרת, אל תחשוב רגע שמישהו, עוד לא כאן, מנסה לטייח, האחריות היא גדולה, במחלקות, ואתה תבחר איפה ללכת. ואנשים בוחרים במקצוע להתמחות ברפואה משני טעמים. אחד, המקצוע מוצא חן ביניהם, ואני לא רוצה להיכנס איזה מקצועות בעדיפות היום, והסיבות הכלכליות מאוד משפיעות, אבל בעיקר הולכים למחלקה שבה אתה אומר, שם הרוח, שם המנהל, שם אני רוצה להיות, איתם אני מזדהה. ואתם תראו את זה בשנה ד' כשתגיעו למחלקות ותראו את הסיפורים מכל המחלקות, יבאי. ופתאום יתברר לכם שמה-28 מחלקות פנימיות שמקבלות סטודנטים, זה לא אותו דבר. בתל אביב זה מאוד אופייני, מאוד הטרוגני. פעם חשבתי שזה היום ונורא כי אי אפשר לשלוט בזה כשהייתי ראש חוג, והיום אני חושב שזה יופי, כי הסיכוי שלך ליפול למקום טוב הוא טוב. ולהפך. אז אל תתרגש, לא הכבנו את זה. חס וחלילה. האחריות זה חלק מאיתנו.
מה שאני קורא גם בשירותים, אתה רופא. זאת דרך חיים. זה הדת שלך. זהו. אין איפה לברוח. תודה רבה לפרופסור פיליפ רוזנאו, ערן דולב ולכם.